הפרסקי, רגע. הפרסקי, זולדן, 2013, ינואר. יין חם, סיימנו את השבוע סקי. ככה זה נראה דרך אגב, הפרסקי, ככה זה נראה. יש פה להקה, כמו שאתם שומעים את המוזיקה, יש איזה די-ג'יי שעושה לנו פה מוזיקה. האמת שזהו, נסיים לשתות, נפוחה קצת פינוחים שאסף הביא מהבית, נרד למטה, נחזיר את הציוד, ומחר בצהריים, מחר בצהריים, כלומר יש לנו פה עוד יום, עולים על מטוס, עולים על בעצם על אוטובוס בחזרה לציריך, ומציריך יום ראשון לפנות בוקר מגיעים הביתה. חיים, דני. אז יאללה, שיהיה לחיים.